זה אני. השנה היא 1944, ראשית 1944, ואני בן שנה וחצי. והרדיו מקסים אותי. את המוזיקה ברקע אני זוכר עד היום. זה למעשה הזיכרון הראשון שלי. כמה שנים מאוחר יותר, ואני עודני ילד, מלחמת העצמאות. מיד לאחר מכן התחילו להופיע שירים, שירי שכול ואבל, שירי זיכרון. מכולם עשה עלי רושם עצום השיר על דודו הפלמחי. עד היום אני לא יכול לשמוע אותו מבלי שתעבור צמרמורת בגופי. לאחר כמה עשרות שנים הצטרפתי למקהלה והתאהבתי. גיליתי שלשיר במקהלה זו מחלה סופנית. משירה ישחרר רק המוות. במסגרת זאת יצא לי מתישהו להיות עם אחת המקהלות ככוח עזר בהפקת האופרה הישראלית של עאידה במצדה, חוויה עוצמתית ביותר. גלוריה, גלוריה, גלוריה. ניצחון, ניצחון. ניצחון מוחלט. אני לא איש של המון. אבל אי אפשר להתעלם מכוחו של ההמון השואג. אבל גלוריה זה לא רק ניצחון. גלוריה היא תהילה. תהילת האל למשל. גלוריה מופיעה תמיד כפרק ביצירות הדתיות הנוצריות, במיסות וברקוויאמים. תשאלו, מה לי ולטקסטים הנוצריים האלה? התשובה היא שהמילים הן רק קולב. המוזיקה התלויה עליהם היא המעבירה את הרגשות, ואלה אוניברסליים ושווים לכולם. מעניין לציין שהספירות במוזיקה, הטמפי, מספר הפעימות בדקה, תואם לחלוטין את תחום הקצבים שבהם פועם הלב שלנו, לא במקרה. מספר פעמים השתתפתי בהלוויות של חברי מקהלה שהלכו לעולמם. בהרבה מהמקרים האלה שרתי יחד עם חבריי למקהלה את אנוש של לבנדובסקי. אנוש כחציר ימיו. זה מופיע בתהילים, אבל גם בישעיהו וגם בברית החדשה בפטרוס. ומפטרוס לקח ברמס את הפסוק הזה ברקוויאם שחיבר על מות אמו, כל הבשר חציר. רקוויאמים תמיד ריגשו אותי יותר מכל יצירה אחרת. ניכר שגם את המלחינים שחיברו אותם. המוות מרחף מעל כולנו, ובגילי מעל 80 אי אפשר להתעלם ממנו. בכל רקוויאם נוצרי ישנו גם פרק הליבר המה, שחררני אל מאימת המוות. אני לא אדם דתי, ממש לא, אתאיסט לחלוטין. ובכל זאת הליבר המה מדבר גם אליי, גם אני רוצה שחרור מאימת המוות. ואסיים באמן, אמן גדול, בהשלמה עם הבלתי נמנע.